T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0, and liftoff of Space Shuttle Atlantis on a mission to build, resupply, and to do research on the International Space Station. אחד ההישגים הגדולים ביותר של האנושות הוא הנחיתה על הירח בשנת 1969. אפולו 11 שוגרה ב-16 ביולי 1969 וטסה כ3 ימים עד שב-20 ביולי רכב הנחיתה שלה, הנשר, נחת על פני הירח. הדרך בה הונע אפולו 11 היא בעזרת שיגור רקטי בו הגז דחף את הטיל כלפי מעלה ואילו הטיל דחף את הגז כלפי מטה. החוק השלישי של ניוטון הוא מפתח לתנועה זו. כאשר אדם דוחף אדם אחר, הכוח המופעל עליו שווה בגודלו והפוך בכיוונו מהכוח שהפעיל על האחר. זהו החוק השלישי של ניוטון. תנועה קווית של גוף מתוארת על ידי התנע הקווי שלו, השווה למכפלת מסת הגוף במהירותו. תנועה או תנע קווי של מערכת שווה לסכום של התנע של החלקים שלה. אצלנו כאן לשני אנשים, התנע הקווי של המערכת של שני אנשים הוא M1V1 ועוד M2 V2. את תנע המערכת נוכל להציג בדרך שונה, על ידי הכפלה וחלוקה במסת המערכת M1 ועוד M2. השבר המכפיל את מסת המערכת מייצג ממוצע משוקלל של המהירויות של חלקי המערכת, כאשר המסות הם המשקלים. מסה גדולה יותר משפיעה יותר על המהירות הממוצעת. בדיוק כפי שציון בגרות בקורס בעל יותר יחידות משפיע יותר על ממוצע הבגרות. נקרא למהירות הזו מהירות מרכז המסה. נסמן M גדולה מסת המערכת, VCM מהירות מרכז המסה, המהירות הממוצעת של חלקי המערכת לפי המשקלות שהם המסות. נסתכל על קצב שינוי התנע של המערכת של שני האנשים. קצב שינוי הוא תמיד נגזרת לפי הזמן. לכן נגזור. בהנחה כי המסה של המערכת קבועה, לא נגזור את M, ונקבל את מכפלת מסת המערכת בתאוצת מרכז המסה. מצד שני נקבל כי המסה כפול תאוצת מרכז המסה שווה לסכום הכוחות הפועלים על הגוף. במקרה שלנו, סכום הכוחות הפועלים על המערכת. זהו החוק השני של ניוטון. אם נרשום את החוק השני של ניוטון בניסוח התנע, dp/dt שווה לסכום הכוחות, נקבל כי יש לנו כוחות חיצוניים וכוחות פנימיים. הכוחות החיצוניים F external כגון כוח המשיכה או כוח גרר מהאוויר, הם כוחות שפועלים על המערכת מבחוץ, ואילו F1,2 ו-F2,1 הם כוחות בין חלקי המערכת. מהחוק השלישי של ניוטון אנחנו יודעים שהכוחות האלה מתבטלים בזוגות. נוכל אם כן להגיד שהתנע הקווי של מערכת בעלת מסה קבועה משתנה רק בגלל כוחות חיצוניים למערכת. הכוחות הפנימיים יכולים לשנות את המיקום היחסי של חלקי המערכת, אולם לא ישנו את מקום מרכז המערכת, מרכז המסה של המערכת. נסתכל עכשיו על רקטה, על טיל. ונסתכל גם על הגז שנפלט מהטיל. על הטיל והגז פועלים שני סוגי כוחות שונים. יש לנו את הכוחות החיצוניים, במקרה הזה, את כוח המשיכה על הטיל ועל הגז. נסמן את הטיל ב-R ואת הגז ב-G. אז הכוח משיכה על הטיל הוא MR כפול G. והכוח משיכה על הגז הוא המסה של הגז mg כפול תאוצת הכובד g. ישנם גם כוחות פנימיים
בהם הגז דוחף את הטיל, והטיל דוחף את הגז. הכוח שבו הגז דוחף את הטיל נקרא לו כוח הדחף. הסיבה לכך שהגז דוחף את הטיל היא שהגז החם הוא בעל מהירות רבה, אנרגיה קינטית רבה, וכשהוא נע לכל הכיוונים הוא בין השאר נתקע בדופן התחתית של הטיל. בהתנגשות הוא דוחף את הטיל כלפי מעלה, והטיל דוחף את הגז כלפי מטה. אם נסתכל על המערכת של הגז והטיל יחד, נוכל להגיד שמסת הגז והטיל יחד קבועה. מסת הטיל ועוד מסת הגז שנפלט עד עתה מהטיל. אז המסה של הטיל משתנה בזמן, המסה של הגז שנפלט עד עתה משתנה בזמן, אבל המסה הכוללת של שניהם היא קבועה. מאחר וראינו שהכוחות הפנימיים אינם משפיעים על תנועת מערכת, על מרכז מערכת שמסתה קבועה, נוכל להגיד שהכוח היחיד שפועל על המערכת הוא כוח המשיכה. ותאוצת המערכת של הגז והטיל יחד, כגוף אחד, שווה למעשה לתאוצת הכובד, G. אז המערכת כולה נופלת דווקא בתאוצה G. אז מדוע אנחנו אומרים שהטיל מתרומם למעלה? אם אנחנו מסתכלים על הטיל בנפרד מהגז, נוכל להגיד שכוח הדחף הוא כלפי מעלה, ואילו mg הוא כלפי מטה. אם כוח הדחף גדול מכוח המשיכה mg, הטיל יאיץ כלפי מעלה. הגז לעומת זאת יאיץ תמיד כלפי מטה, ובתאוצה גדולה מתאוצת הכובד, מאחר שהכוח השקול שפועל עליו כלפי מטה גדול מכוח הכובד. סך המערכת נופלת בתאוצה G, הטיל עולה והגז יורד. כוח הדחף הוא הכוח בו החומר הרציף היוצא מהטיל, הגז, דוחף את הטיל. נוכל לרשום לכוח הדחף נוסחה בצורה הבאה, שבה V-REL זו המהירות היחסית של הגז ביחס לטיל, ו-dm/dt זה קצב שינוי מסת הטיל. כוח הדחף תלוי בכמה מסה נפלטת בכל שנייה מהטיל, ומהי מהירות הגז הנפלט ביחס לטיל. מאחר ואנחנו כותבים את המשוואה רק לטיל ומתעלמים מהגז שיוצא, אז אנחנו כותבים את קצב שינוי מסת הטיל, dm/dt. קצב השינוי הזה הוא שלילי כי הגז נפלט החוצה. המהירות היחסית של הגז ביחס לטיל, מהירות הגז פחות מהירות הטיל, היא כלפי מטה. ולכן אם נכפול וקטור כלפי מטה, בקצב השלילי של גידול מסת הטיל, למעשה בכמה מסה נפלטת בכל שנייה, אז אנחנו נקבל למעשה מינוס כפול הוקטור של המהירות היחסית, ונקבל שהכיוון של הכוח הוא כלפי מעלה. החוק השני של ניוטון עבור הטיל ייכתב בצורה הבאה: המסה של הטיל כפול תאוצת הטיל שווה לסכום הכוחות החיצוניים שפועלים על הטיל ועוד כוח הדחף. שימו לב שמסת הטיל משתנה בזמן, ולכן כתבנו mr של t. הכוח החיצוני יכול להיות תלוי בזמן, למשל mg יהיה תלוי בזמן מאחר והמסה של הטיל תלויה בזמן, וכוח הדחף הוא בצורה הכתובה למעלה. זו לא הצורה היחידה שאפשר לכתוב בה את המשוואה למסה משתנה ולתנועה של טילים. צורה אחרת, חשובה לא פחות, היא צורה של ניסוח החוק הזה בעזרת קצב שינוי אתנה, אבל אנחנו לא נעשה את זה כאן. אם אתם רוצים לראות זאת, כדאי, בבקשה לכו לספר הקורס. הדוגמה שנסתכל עליה כרגע היא דוגמה פשוטה. יש לנו טיל בעל מסה של 1,000 קילוגרם, שמשוגר מעלה ושולח אחורה גז 50 קילוגרם בשנייה
במהירות 1,000 מטר בשנייה ממבעריו, ואנו רוצים לדעת מהו כוח הדחף שפועל. מסת הטיל בכל רגע תהיה המסה המקורית פחות כמה נפלט עד עתה, שזה 50 כפול הזמן שעבר בשניות. אז 1,000 פחות 50t מתאר את מסת הטיל. נחשב את קצב שינוי מסת הטיל, וכמובן נקבל מינוס 50 קילוגרם בשנייה. אם נפלטים 50 קילוגרם גז בשנייה, אז מסת הטיל קטנה ב-50 קילוגרם בכל שנייה. המהירות היחסית של הגז ביחס לטיל היא 1,000 מטר בשנייה. זו המהירות שנתונה בשאלה, ולא הגיוני לרשום אותה ביחס לקרקע. המהירות תמיד נרשמת במקרה הזה ביחס למבערים, כלומר ביחס לטיל. אז היא 1,000 לכיוון מינוס y. אם y הוא כלפי מעלה, המהירות היא 1,000 כלפי מטה. נכפול אותם אחד בשני ונקבל את כוח הדחף. נראה שהסימנים השליליים מבטלים זה את זה, וקיבלנו 50,000 ניוטון בכיוון החיובי של y. נמשיך את התרגיל, ונמצא את מהירות הטיל שבדוגמה שהרגע ראינו, עד לרגע שבו נגמר הדלק. כלומר, אנחנו רוצים למצוא את המהירות של הטיל בכל רגע ורגע כפונקציה של הזמן, מרגע שיגור הטיל ועד שנגמר בו הדלק, ואז הוא ימשיך לנוע בתנועה בליסטית. מסת הטיל ללא הדלק נתונה להיות 100 קילוגרם. אז מסת הטיל מצאנו שהיא 1,000 פחות 50t בקילוגרמים, וכדי לחשב את הזמן בו יסתיים הדלק, פשוט נציב בנוסחה הזאת 100 קילוגרם, ונקבל שהזמן הוא 18 שניות. זהו החוק השני של ניוטון שכתבנו בצירוף הדחף, ונציב בו את מה שאנחנו יודעים. המסה היא 1,000 פחות 50t, ולכן MA כתוב בצורה שאתם רואים כאן. MG גם כן מתייחס למסה באותו הרגע, אז זה המסה הרגעית שהיא 1,000 פחות 50t כפול G, והכיוון הוא מינוס y. יש לנו את כוח הדחף שמצאנו שהוא 50,000 ניוטון בכיוון y. מכאן פשוט אפשר לחלץ את התאוצה, ולבצע אינטגרל על התאוצה בשביל לקבל את המהירות, ואני אשאיר לכם לעצור את הסרטון, ולעבור על הפרטים של מה שמופיע כאן מעבר. נסכם. כוח הדחף הוא הכוח בו החומר הרציף היוצא מהטיל דוחף את הטיל. הוא כתוב בצורה הזאת, כאשר v רלטיב זו מהירות הגז ביחס לטיל, ו-dm r/dt זה קצב שינוי מסת הטיל. את החוק השני של ניוטון עבור הטיל אנחנו נכתוב בצורה הזו. אוקיי? אז זה מה שראינו. ואיך ממשיכים הלאה? אז קודם כל צריך להבין שאנחנו ממש לא כיסינו את הנושא. המשוואה של קצב שינוי התנע של מסה משתנה חשובה לא פחות, ולכן הדבר הנכון זה להמשיך ולקרוא בספר של הקורס, לקרוא את פרק 11, מסה משתנה, לעבור על דוגמאות פתורות מומלצות בספר, ולראות אולי עוד סרטונים כאן, ולהמשיך לחקור. זהו, שיהיה בהצלחה.